חרושת 11, חבר'ה, כרמל. בוא. בואו תשמעו את הסיפור על איך כמעט דפקתי אוטובוס באנדורה. דרך אגב, אני שמתי את ה-200 יורו פה, ככה אני מזכירת. תקשיבו, אנחנו חזרנו מהסקי, עלינו על קו L2 באנדורה. אנדורה, חברים. זום-אאוט. עלינו על קו L2, פתאום אני רואה האוטובוס נעצר, אין אף אחד באוטובוס. אני קולט, נרדמתי. מה אני רואה? האוטובוס נעול, אחי. אני הולך לתא של הנהג, לוחץ על הפתיחת דלתות מקדימה, נפתחה דלת אחת, אחי. עכשיו אני רואה את האקזוס ברקס, אחי, אני רואה את הריטרדר, אחי, של האוטובוס, אחי. וואלה, אני בא, אחי, להיכנס לתא שם, פותח את הדלת, אחי, של התא נהג, אחי. ונושא לי, דניאלו, אתה לא נכנס לשטויות כאלה. אני נכנס, אחי, זהו, עושה לי דניאלו, אני ככה מלקחת אוטובוס באנדורה לעשות סיבוב בכיכר ולחזור, אחי. אבל לא היה, בסוף לא לקחתי. את הפאלי!